אתה יכול אולי מהידע שלך, גם ההיסטורי, להיזכר בתקופה דומה? לא. אין תקופה דומה. אין תקופה דומה. הייתה לישראל, כמובן, היו לה מספר תקופות שבהן היה חשש גדול לקיומה. ערב מלחמת ששת הימים, שלא ידעו לאן היא הולכת. הדבר הזה הוכרע מהר מאוד בצורה מפתיעה, בכל העולם היה בהלם. אחרי ההתקפה, כמובן, המצרית ביום הכיפורים, וגם הסורית, ושם כמובן הפכנו את הקערה על פיה עם סיוע אמריקאי גדול, אבל מעולם לא היה מצבנו במובן הזה שהפכנו ממדינה שהותקפה בצורה כל כך ברוטלית וזכתה לתהודה עצומה, ואפילו לאמפתיה גדולה מכל מנהיגות העולם, למדינה שנחשדת ככזו שגם היא מפרה את החוק הבינלאומי, גם אם היא גם לא עוצמתית מספיק, היא לא יודעת לאן היא הולכת, יש לה ממשלה משוגעת, זה מה שרואים.